בסרטון ההדרכה הזה אני אלמד איך לעבוד עם סימנים יפניים בסיבובים. בתרשימים יפניים, עיגול וסמל בצורה של האות מם מסמל את טבעת הקסם, לולאת הקסם. כך מתחילים. במקרה של הדוגמה הזו, מדובר בשני סיבובים. לרוב, מספר הסיבובים מצוין. סיבוב ראשון, סיבוב שני, ואם הם מאוד נחמדים, הם גם צובעים לכם כל סיבוב בנפרד. זה אומר שכל מה שצבוע בצבע צהוב זה הסיבוב הראשון, כל מה שצבוע בשחור זה הסיבוב השני, ולמעשה זה כל הפרח. במקרה הזה, אני מתחילה מהסיבוב הראשון. אני אסרוג את טבעת הקסם, אסרוג עוד עין שרשרת, חצי עמוד, שלוש עיני שרשרת, חצי עמוד לתוך טבעת הקסם, וחוזר חלילה, שלוש עיני שרשרת, חצי עמוד לתוך טבעת הקסם, עד שאני אגיע חזרה לכאן. אז בוא נסרוג את הסיבוב הראשון. אני מתחילה בטבעת הקסם. אני מעבירה את החוט בין שתי האצבעות, מלפפת אותו פעמיים מסביב לאגודל ותופסת עם החוט הקצר, גם כן בין שתי האצבעות, וסוגרת לאגרוף כדי ליצור מתח בחוט. אני משחילה את המסרגה שלי מתחת ללולאה הימנית, תופסת את השמאלית ומעבירה אותו מתחת ומסובבת. מה שנשאר לי לעשות כעת זה לסרוג עין שרשרת. אני תופסת את החוט הארוך שאני סורגת איתו ומעבירה אותו דרך הלולאה על המסרגה. אני משחררת את האגודל מהאחיזה, וכך נראית לולאת הקסם, טבעת הקסם. אני קצת סוגרת את הטבעת שיהיה לי נוח לאחוז. כפי שמצוין בדוגמה, הייתי צריכה לסרוג עין שרשרת. כבר סרגתי עין שרשרת אחת. השלב הבא, ואני סורגת כנגד כיוון השעון, אני סורגת חצי עמוד. השלב הבא בדוגמה הוא שלוש עיני שרשרת. שוב, הדוגמה אומרת לסרוג חצי עמוד לתוך טבעת הקסם. ושלוש עיני שרשרת. למעשה, חצי עמוד שלוש עיני שרשרת זו החזרה. שוב, אני צריכה לסרוג חצי עמוד לתוך טבעת הקסם. שלוש עיני שרשרת. ושוב חצי עמוד לתוך טבעת הקסם. אני צריכה לסיים את הסיבוב הראשון עם חמש פדלים כאלה קטנים. יש כאן מין קשתות קטנות כאלה שלתוכם אני אסרוג את הפרח עצמו. אז יש לי 1, 2, 3, ואני אחזור עוד פעמיים. אז 3 עיני שרשרת, חצי עמוד לתוך טבעת הקסם, שוב 3 עיני שרשרת, וחצי עמוד לתוך טבעת הקסם. יש לי 1, 2, 3, 4, 5. כעת אני יכולה למשוך את החוט הקצר שסרגתי מעליו כדי לסגור את מרכז הפרח ולסיים את הסיבוב הראשון בעין שטוחה כפי שמצוין בדוגמה. אני נכנסת עם המסרגה לתוך החצי עמוד הראשון שסרגתי, מלפפת חוט מושכת ומושכת. וכך נראה הפרח אחרי הסיבוב הראשון. הגעתי לכאן בסוף הסיבוב הראשון וסרגתי עין שטוחה לתוך החצי העמוד שאיתו התחלתי את הסיבוב הראשון. כעת אני ממשיכה לסרוג כנגד כיוון השעון. אני סורגת עין שרשרת, חצי עמוד לתוך הקשת שסרגתי מסיבוב ראשון, שתי עיני שרשרת, עמוד לתוך הקשת. שימו לב לא לסרוג לתוך עיני השרשרת, אלא לתוך הרווח שנוצר מעיני השרשרת. השלב הבא, התפר הזה הוא V שנוצר מההתחלה של עמוד משולש, ואחר כך סורגים עמוד לתוך ההתחלה של העמוד המשולש, אני אראה איך עושים את זה. שוב עמוד, שתי עיני שרשרת, חצי עמוד, וחצי עמוד כבר לחלק הבא של הפרח. אז עכשיו נסרוג ביחד את הסיבוב השני. לסיבוב השני אני סורגת עין שרשרת,
לתוך הקשת הראשונה שנוצרה לי משלוש עיני השרשרת של הסיבוב הראשון, אני מכניסה את המסרגה, מושכת חוט וסורגת חצי עמוד. עכשיו לפי ההוראות אני צריכה לסרוג שתי עיני שרשרת, 1 ו-2. לתוך אותו רווח של עיני שרשרת אני סורגת עמוד. ועכשיו הסמל שאמרתי שאני אסביר איך לסרוג אותו. מתחילים את צורת ה-V שלו, זה כמו Y בעצם, לא V, בעמוד משולש. אני מלפפת פעמיים חוט מסביב למסרגה, נכנסת באותו הרווח, מושכת חוט, ואני סוגרת שלוש פעמים, שתי לולאות, כל פעם על המסרגה. עכשיו כדי ליצור את הצורה של ה-Y, אני אלפף פעם אחת חוט על המסרגה, מאחר והרגל השמאלית שיוצאת היא סימון של עמוד. אני לא נכנסת פה לרווח, אלא אני נכנסת לבסיס של התפר עצמו, למעשה מתחת לליפוף הראשון שלו. מושכת חוט ומסיימת סריגה של עמוד. השלב הבא, לסרוג עמוד לתוך הרווח. השלב הבא, שתי עיני שרשרת, 1 ו-2, וחצי עמוד לתוך אותו הרווח. וכך נראה עלי כותרת אחד של הפרח, וזה מה שמתקבל מה-V שמתחיל מעמוד משולש, ואחר כך רגל של עמוד שיוצאת מהבסיס של העמוד המשולש. זה מין V צפוף כזה. אני ממשיכה בדיוק באותו הסדר שסרגתי את עלי הכותרת הזה. אני אסרוג את הבא, חצי עמוד לתוך הרווח של עיני השרשרת, שתי עיני שרשרת, עמוד לתוך אותו הרווח, עמוד משולש לתוך אותו הרווח. זה הליפוף הראשון, שימו לב שאחר כך אני אכניס לפה את המסרגה. אז אני מסיימת עמוד משולש, ועכשיו אני מוציאה רגל של עמוד ואני מכניסה את המסרגה לליפוף הראשון מתחת לשתי חוטים. זה הליפוף הראשון של העמוד המשולש, לא לתוך הרווח של עיני השרשרת מהסיבוב הראשון, אלא לבסיס התפר. מושכת חוט ומסיימת סריגה של עמוד. נוצר לי מין Y כזה. עוד עמוד לאותו הרווח, שתי עיני שרשרת וחצי עמוד לאותו הרווח. ולמעשה צריך להמשיך בדרך הזו עד שמגיעים כאן להתחלה. אני מגיעה לסוף הסיבוב, סרקתי כבר שתי עיני שרשרת, אני סורגת עוד חצי עמוד אחרון ומסיימת את הסיבוב בעין שטוחה. סורגת עוד עין שרשרת כדי לחזק את הקשר, לוקחת מספריים, חותכת, שולפת החוצה. עכשיו מה שנשאר זה למשוך מאחורה את החוט הקצר של טבעת הקסם בשביל לסגור את מרכז הפרח, ולתפור את החוט הזה, להסתיר אותו, לא לתפור אותו, לרקום אותו פשוט פנימה פה מאחורה, כדי שטבעת הקסם לא תיפתח ולא ייפרם כל הפרח, וכמובן להסתיר גם את החוט הזה. וכך סורגים עם סימנים יפנים. סריגה מהנה.